אנחנו נציגים של אשכול מגדר מבית ספר לידייס. למגדר יש 3 שערים, שכל אחד מהם יש לו מורה שונה. ואחד זה חברה, פיתוח תודעה מגדרית, מושגי יסוד וארגז כלים בקריאה ביקורתית, סקרנית של העולם בכלל, והחברה הישראלית בפרט. ויש משפט, סקירת גישות שונות למשפט, זכויות האדם, מבנה מערכת המשפט, השפעות מגדריות והתייחסות לנשים ולעבירות המבוצעות כנגדן. ויש גם אומנות, שזה בחינת מידע על היופי ביצירות וסטריאוטיפים מגדריים, מסגרת ההיסטוריה של האומנות והתרבות החזותית, ביטוי עצמי ביצירה בחומרים ובשפת האומנות בהקשר לתכנים שונים בשיעורים. אוקיי, אז הלמידה שלנו נעשית בכמה דרכים, שזה יש מצגות, סרטים, קליפים, עבודות אישיות וקבוצתות וחקר ויצירה. שיעורים עוסקים בהיבטים שונים של מגדר, מגיבים לתכנים, שואלים שאלות ומבטאים בדרכים מגוונות, המשלבים חשיבה ויצירה. תוצרים מוצגים במהלך השנה ב3 תמתים מרכזיים. היה לנו קרנבל זהויות, שבו בעצם הביאו לנו גם תחפושות. היה לנו לפני כמה שבועות רק פאנל מומחים ומומחיות במגדר בתוך המשפחה. מה זה אומר? בסוף. ומה שעוד יהיה לנו, שאנחנו עובדים על זה עכשיו, זה הפעולה שלנו בשביל צוות מגדרי. יהיה לנו פרויקטים ויקיפדיה ופרויקט גרפיטי. קרנבל הזהויות הוא אירוע מסכם שליש ראשון. תערוכת עבודות ותוצרים, הפנים של תלבושות, טיפול, יצירה בחומרים שונים וציור. חוויה והתנסות בהחלפת זהויות שונות. אפשר לראות שבאמת, אם אפשר לראות אותי, זה לא, כאילו, התחפשנו לאנשים אחרים. היא התחפשה לבן, הוא התחפש לבת, ושינינו זהויות. אוקיי, ובתמונה השנייה, אז יש כמה ברסטונים שאנחנו כתבנו בהם, כאילו זה זרמים שונים של פמיניזם. אני עשיתי על הפמיניזם הרדיקלי, שזה בעצם מדבר על כך שבגלל שהחוקים המציאו גברים, כי לא נתנו לנשים להיות במערכת המשפט, אז המשפט לא נוצר בצורה שווה, שתמיד מסתכלים על זה בצורה של הגבר ולא מהנשים. וגם רוצים, אומרים שלנשים ולגברים יש הבדלים ביניהם, וצריך לנסות לראות מה עושים עם זה. אז בתמונה הזאת לקחנו כל מיני סימנים של שוויון בין המינים והצגנו אותם בדרך אומנותית ויצירתית. ובתמונה הזאת הכנו בובות שבעצם מודבקות עליהם כל מיני סטיגמות של איך בן צריך להתלבש ולהתנהג ולהיראות, איך בת צריכה להתלבש ולהיראות ולעשות. אוקיי, אז בפאנל לכבוד יום המשפחה, אז הזמנו את ההורים ואת התלמידים ועוד כמה אנשים ודיברנו בעצם על במשפחה, איך כל הקטע הזה של המגדר עובד, למשל האם זה כמו כל בית נורמטיבי שאמרו לנו שזה צריך לראות, שהאמא במטבח והאבא עובד, או ששיניתם משהו, איך מאזנים בין המשפחה לעבודה, ועם המשפחה או עם הפמיניסטית, ואיזה משמעות יש לכם בזה. זאת עבודה שעשו. זאת עבודה שעשו, שעשתה ילדה, שעשה לסטריאוטיפים וכל מיני דברים. בסרטי דיסני. בסרטי דיסני. והפכה אותם לבדיחה של בזוק. אז הנה, היפיפייה הנרדמת מחכה לנסיך שיעיר אותי. רפונצל מחכה לגבר שיציל אותי. אריאל, אני צריכה את הנסיך כדי שיחזיר לי את הכל. מולן, אני עושה מה שאני רוצה בלי להסתמך על דברים. והיא אומרת לשאר הנסיכות, אתן לא צריכות לסמוך על אחרים כדי להצליח. ואז, תהיו. הידעת, בסרטי דיסני הנסיכות תמיד מסתמכות על הנסיך שיציל אותם. הסרט הראשון של דיסני שיצא נגד השוביניזם הוא הסרט מולן, שבו הגיבור הופך לגיבורה והנסיך הופכת לנסיכה. והנסיכה הופכת להפוך. התפקידים מתחלפים.
פה בעצם פשוט הצגנו בדרך יותר מרוכזת את כל הסטריאוטיפים של, כמו שאמרתי מקודם, שמה בת לובשת כל המאפיינים. כל המאפיינים. ופה מראים עוד פעם את העבודות שעשינו. והעבודות של הקרנבלה זה פשוט. וכאן אנחנו צילמנו סרטון, שבו בעצם העלינו כל מיני שאלות, והפכנו אותם לרעיון שראיינו אחד את השני,